שואב האבק של יונדאי הוא חזק, עוצמתי וציקלוני, כלומר שום דבר לא עוצר את עוצמת השאיבה והיניקה. עוצמה אדירה של 1800 ואט, מיכל איסוף שנשלף בקלות בנפח של 2 ליטרים, בחלק האחורי שלו פילטר הפא, ובלחיצה על הכפתור הזה ניתן גם לרוקן אותו בקלות בלי בעיה. שואב האבק הזה מגיע עם מוט טלסקופי מתכוונן, ויש לו גם מגוון של אביזרים. אביזרים שנמצאים כאן, על תפס שתופס אותם, אביזר לשאיבת המקומות שקשה מאוד להגיע אליהם, כמו הפינות של הבית, המסילות של התריסים, ואביזר שמתאים לשאיבת לכלוך, מהריהוטים, הריפודים, הספות ועוד. שואב האבק של יונדאי מתאים לשטיחים ורצפות, ההפעלה פשוטה וקלה, אני לוחץ עם הרגל על מתג ההפעלה, ושימו לב לשאיבה כמה היא קלה ופשוטה. כאן אני שואב אורז, כמובן בעוצמה אדירה של 1800 ואט. אם אני רוצה להגיע מתחת לספה, אני יכול להגיע הרבה יותר מאשר בשואבים אחרים, וגם לכיוון השני, מתחת לספות, מתחת לריהוטים ומתחת לריפודים. שואב אבק חזק, עוצמתי של יונדאי מבית סמיקום לקסיס, כך מנקים את הבית.